שאלה פשוטה לפני שנתחיל. לדעתכם, נדל"ן מדע מדויק? כי אם חושבים על זה, מזהים מחירים, תשואות, מדדים, אלף ואחד מספרים שאנחנו צריכים לקלוט בתוך עסקת נדל"ן, לכאורה כמעט מתמטיקה. אבל אנחנו מבינים שזה לא האירוע. לפני כן, משפט אחד שכן חשוב לי לומר. רוב האנשים בישראל, בטח בישראל, אין להם שום פריבילגיה לא לקנות נדל"ן. רוב האנשים במדינת ישראל חייבים לקנות נדל"ן. אין מציאות אחרת. היחידים שיש להם את הפריבילגיה לא לקנות נדל"ן זה אנשים מאוד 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 עשירים, אנחנו נבין עוד מעט למה, כן, אבל בגדול אנשים מאוד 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 עשירים יכולים להרשות לעצמם לשבת ולספר לכם כמה זה גרוע לקנות נדל"ן וכמה צריך עכשיו לתקן את השוק וכמה צריך וכמה וכמה וכמה, ותכלס תלכו לאותם אנשים, לרובם יש נדל"ן ולרובם יש המון נדל"ן, הם יודעים להגיד לכם, הם רוצים לעשות את הסיבוב על הגב שלכם, אבל בסוף להם עצמם יש נדל"ן, אגב לא בהכרח למגורים וגם על זה נדבר. זו הנחת היסוד שממנה אנחנו רוצים לצאת. זה נשמע מוזר, אבל תסבירו לי רגע. למה אנשים, כשהולכים לקנות דירה, הרבה פעמים יש להם מין תחושה כזאת של פיל, הם מרגישים טוב באיזושהי דירה, ואומרים, וואי, בא לי על הדירה הזאת, למרות שיכול להיות שהמספרים של הדירה בכלל לא מתאימים. יכול להיות שהדירה הזאת נמכרת במחיר גבוה מהשוק, יכול להיות שהדירה הזאת נמכרת, ואפילו ברמת ההשקעה היא תיתן אחוזי תשואה נמוכים. יכול להיות, ועדיין הדירה הזאת נמכרת. מצד שני, אני יכול להראות לכם מצבים הפוכים, מצב שבו מגיעים לדירה, הדירה לכאורה מספרים פגז, כל אחד פוגע בול, אתה מגיע, אתה אומר וואי, לקחתי את הדירה הזאת בדיסקאונט מטורף, לקחתי את הדירה הזאת והיא תביא לי תשואה מטורפת, 1001 סיפורים, אבל אתה נכנס לדירה ויש לך איזושהי הרגשה לא טובה ואתה אומר, לא קונה אותה. למה? למה הדברים האלה קורים? למה שתי משפחות זהות לגמרי, אותם מספר ילדים, אותם גילאים, אותו הון עצמי, אותו ריבית במשק, אותו נדל"ן, אותו דבר, אחד לאחד, יקבלו החלטה שונה לגמרי ביחס לאותו נכס? למה זה קורה? התשובה, כי נדל"ן הוא לא מדע מדויק. נדל"ן הוא מדע של אנשים, הוא מדע של זהויות, הוא מדע של תחושות, הוא מדע של פחדים, הוא מדע של 1001 פרמטרים. לא סתם, כל עולם הכלכלה באקדמיה נמצא תחת מדעי התנהגות ולא מדעים מדויקים. נדל"ן הוא חלק מכלכלה. כלכלה היא לא מדע מדויק, היא מדע התנהגות, היא מדע שלנו כבני אדם. אם אנחנו נדע לבוא ולקחת את כל הסיטואציה הזאת אל מול הנדל"ן מהמקום האישי שלנו, נחווה פי 100 יותר הצלחות מ1,000 יזמים שאתם מכירים בשוק היום. יש המון כאלה. אספר לכם קצת על עצמי, קודם כל נעים מאוד, קוראים לי אוהד כהן, אני בן 40, בעלים של משרד עורכי דין, עובד כבר כמעט 15-20 שנה בתחום הנדל"ן, מכיר טוב מאחוריי מאות עסקאות, אם לא אלפים, מכיר את כל המטריה, מהרגע שבה חושבים על הרעיון ועד לרגע שהדירה נמכרת בפעם השלישית, או לאו דווקא דירה, הצגתי גם בפרויקטים שונים, התחדשות עירונית, מכיר טוב נדל"ן, ליוויתי המון משקיעים, ישראלים או לא ישראלים. גדלתי בבית שבו תמיד דיברו על נדל"ן. לא בית עשיר במיוחד, כן? שלא נתבלבל. ההורים שלי, משפחה שהיא לא משפחה מאוד מאוד עשירה, תמיד כן התעניינו בנדל"ן, תמיד כן עודדו אותנו. היינו מטיילים, אני זוכר את עצמי כילד, מטייל בשבתות וחגים, יוצאים עם המשפחה, עוברים ליד איזה בניין, ווואי, ורואים איזה דירה למחירה, ואימא שלי אומרת לאבא שלי, וואי, תראה את הדירה הזאת. לפני כמה שנים היא עלתה שליש ממה שהיא זה, פתאום דירה קפצה פי 3. תמיד היה איזשהו עניין סביב נדל"ן. לא תמיד ידעתי להסביר, ולא תמיד למדתי, לא ידעתי להעריך את הידע של אותם אנשים שהם היו מבוגרים ממני, זה ההורים שלי, לא ידעתי להעריך את זה, את האינטואיציות שלהם. לא ידעתי שאינטואיציה היא דבר חשוב, אבל גם אני טעיתי, כשבאתי ואמרתי להם, תקשיבו, אני רוצה ללכת לקנות דירה, המספרים יושבים טוב, המספרים לא יושבים טוב. אמרו לי, על מה אתה מדבר? מה הקשר למספרים בכלל? בוא תראה את הדירה. נדל"ן הוא לא קרן פנסיה, הוא לא השקעה רגילה, הוא הרבה מעבר, הוא קירות, הוא כתובת, הוא משהו שאפשר לגעת בו, לחוש אותו. נכון, הרבה אנשים וכל מיני גורים של נדל"ן אוהבים לזלזל בזה. אל תזלזלו בזה. זה אולי הדבר שיביא אתכם לעסקה הכי טובה שיש, אנחנו נדבר על זה עוד הרבה. יש משהו שאי אפשר להסביר מספרים. אתם יודעים מה אי אפשר להסביר מספרים? את אבא שלי אי אפשר להסביר במספרים. כי כשאבא שלי ראה דירה במקום מסוים ואמר לי, תשמע, דירה מעניינת, היא עניינה אותו, הוא לא ידע בכלל מה המספרים.
לא היה לו מושג מהמספרים, אבל היה לו ניסיון חיים. היה לו ניסיון חיים, הניסיון חיים הזה הוא כלי הכי משמעותי בהליך של רכישת נכס, בהליך של רכישת נדל"ן. מה כן? זה כלי שגם יכול לבלבל, אין ספק בכלל, זה כלי שיכול לבלבל. אנחנו רוצים לסמוך על האינטואיציות, אנחנו רוצים להשתמש באינטואיציות, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה הכי טובה, שתסתדר לנו בצורה כמעט מושלמת עם המספרים. זה לא קורה בכל עסקה, גם לא בכל שתיים, אבל כשזה קורה, יש לנו מאץ' אמיתי. ועל זה גם כן נדבר. הפודקאסט הזה, זה פודקאסט שאני בונה לכם אותו למעשה מאפס. יתארחו פה בהמשך עוד הרבה אנשים חזקים, משקיעים, שמבינים מצוין בנדל"ן. בחרתי שם לפודקאסט, נקרא בטון אחר. בהקשר הזה אני חייב להגיד תודה רבה לחבר מאוד יקר שלי, שוודאי יתארח פה, שתכירו אותו בהמשך. הפודקאסט שלי, בטון אחר, מוגש לכם בצורה הכי פשוטה ונגישה. הסיבה שאני למעשה הקמתי את הפודקאסט הזה, ואני מתחיל אותו, ואני מתכוון לקחת אותו לכיוונים הכי טובים שיכולים להיות, הוא שזיהיתי שיש המון ידע על נדל"ן ברשת, אם זה באינסטגרם, אם זה פייסבוק, אם זה טיק טוק, אם זה באמת מיליון מקומות ללמוד על נדל"ן. מה הבעיה? כמה בעיות משמעותיות. חלק מהתוכן שאתם מקבלים הוא תוכן מעולה, תוכן מצוין, אי אפשר לזלזל בו. חלק מהתוכן הוא תוכן בינוני, או אפילו לא טוב, דווקא אגב החלק הקטן. רוב התכנים שאתם מקבלים הם תכנים מצוינים. הבעיה היא שרוב מוחלט של התכנים באים למכור לכם משהו. אני לא בא למכור לכם כלום, הפודקאסט הזה לא בא למכור לכם כלום, לא שירות, אני עובד, יש לי משרד עובד, אני לא מחפש לקוחות, זה לא האירוע. חשוב לי שתקבלו החלטות מהמקום הנכון. כן, אני רוצה שתהיו איתי שותפים לדרך. אין לי שום כוונה לקחת מכם שום דבר, אני הייתי שמח מאוד לקבל מכם את כל הפידבקים האפשריים. אם יש מישהו שמרגיש, שומע, אומר וואלה אוהד דיברת שטויות, וואלה אוהד אני חושב אחרת, וואלה אוהד אני חושב, אולי יש לי איזה עניין פרטני, אני אשמח שנדבר עליו, בכיף, באהבה. הפודקאסט הזה הוא שלכם, הוא שלכם יותר ממה שהוא שלי. עוד משהו שקצת הטריד אותי בתכנים שראיתי ברשת, זה כל מיני דברים. אחד, זה כל מיני גורואים שמעודדים אתכם, אל תקנו את הנדל"ן, צריך לתקן את השוק, השוק נמצא בעלייה מטורפת, על הגב שלנו, מבצעי סאפריים, קבלנים, 2080, סיפורים, שמעתי מלא, הכל נכון. יעזור לכם להישאר בסחירות? אם יעזור לכם להישאר בסחירות, תישארו בסחירות, הכל טוב. אם זה מה שיעשה לכם טוב, תישארו בסחירות. הניסיון שלי, ויש לי איזה 4 דקות ניסיון, הניסיון שלי מלמד שלא ככה המחירים יורדים. מה לעשות? אין לכם באמת שליטה על זה. אנחנו לא נכנסים עכשיו, לא ניכנס לכל תהליכי מקרו-כלכלה אל מול המיקרו, אבל בסוף, אם אתם, כל גורו כזה שמנסה להגיד לכם, אל תקנו, כן תקנו, או לא יודע, תשאלו שאלה פשוטה. הוא קנה או לא קנה? יש לו נדל"ן או אין לו נדל"ן? ואם אין לו נדל"ן, מה כן יש לו? אוקיי? סביר להניח מאוד שהוא כנראה באדם מאוד עשיר. אוקיי? כי מי שמעודד אתכם לא לקנות נדל"ן, או מי שלא הולך לקנות נדל"ן, מבין שיש לו בקצה כסף שביום שחס וחלילה הוא ייתקע בלי קורת גג, יש לו את הכסף גם לקנות את כל הבניין. זה בדרך כלל מה שקורה. זה בדיוק אותם אנשים שאומרים לכם אל תלכו לקנות. לכן אני אומר, אל תקשיבו לדברים האלה. זה דבר אחד. הדבר השני שמאוד מציק לי בתכנים האלה, יש הרבה תכנים של מחירות, אתם ודאי נתקלתם, כל מי שקצת התעניין בנדל"ן, פגש מיליון פרסומות, או נקרא להם, לא יודע, אנשי מחירות, שמכרו לכם, מנסים למכור לכם כל מיני קרקעות, שעם ייעוד לבנייה, שיום אחד יהיה פה בניין, ואתם תכפילו ותשלשו ותרבעו את הכסף שלכם, על קרקע שהיא קרקע חקלאית, מספרים לכם על שמאות, כן, יש שמאות לקרקע הזאת, והם לא מספרים לכם שזה שמאות תקן 22, וכשהם כן מספרים לכם שזאת שמאות תקן 22, לכם אין מושג מה זה שמאות תקן 22. אנחנו לא רוצים מידע שהוא לא מבוסס. שמאות תקן 22, אנחנו ניגע בזה בהמשך, אבל קצת בקטנה, זה שמאות שמבוססת על איזושהי הנחה. זאת אומרת, הלכו לאותו שמאי, שעושה שמאות לאותה קרקע, אמרו לו, תקשיב, תעשה לי שמאות לקרקע הזאת, תחת ההנחה, שבעוד X זמן, יהיה שם אישור לבנות 200 דירות. אוקיי, כמה הקרקע הזאת שווה עכשיו? אף אחד לא אומר, האם יש התכנות כזאת? מה ההתכנות הזאת? אתה צריך להניח את ההנחה כאילו זה קורה. אוקיי? אין פה ודאות. מוכרים לאנשים עם השמאות הזאת ומספרים לאנשים, תשמע, השווי העתידי של הקרקע הזאת יהיה X. הבן אדם בראש שלו מבין שזהו, שהרווח שלו מובטח. זה לא האירוע.
עכשיו, אני לא אומר, חלקם עסקאות מעולות, רק הן דורשות מעט יותר מומחיות. עכשיו, למה הן מאוד מפתות העסקאות האלה? זה עסקאות שמאוד מאוד מפתות, כי הן בדרך כלל עסקאות בכסף כביכול קטן. זה כסף של אותם, לא יודע, 300, 400, 200 אלף שקל, תקנה קרקע לא יודע איפה, בסדר? במרכז השרון. אוקיי, לקחת קרקע ב-200 אלף שקל, מסתבר לך, הדבר הזה ייתן לך זכות לדירה. בואו, אנחנו לא באמת יודעים אם זה ייתן לו זכות לדירה, וכמה בתוך הקרקע יהיה שווה לזכות לדירה, ואם בכלל זה יקרה, ואם זה יקרה, מתי זה יקרה, ומה אני מפסיד בדרך. מה יכולתי לעשות עם הכסף הזה? יכולתי לעשות איתו משהו אחר? אולי האלטרנטיבה האחרת היא יותר כלכלית. אוקיי, בשונה אגב מנכסים, בקרקעות, החישוב הוא הרבה יותר כלכלי, הוא פחות רגשי. בדרך כלל, כן? יכול להיות שימצאו אנשים שכן, שהרגש מאוד מדבר אליהם בקרקעות. אגב, אנשים מאוד מאוד מבוגרים, יגידו לכם שוואי, היה שם קרקע לקנות במחיר טוב, איך לא קניתי? היה ברעננה, בשכונת נווה זמר, קרקעות, יכולתי לקחת אותם ב-200,000 שקל, היום מוכרים שם דירות ב4 מיליון. אחלה. מתי היית צריך לשים את 200,000 שקל האלה? ומתי קיבלת את 4 מיליון? ומה שילמת בדרך? שכחו לספר שצריך לשלם גם על הבנייה. כמה הבנייה הזאת עולה? זה כבר לא בדיוק אותו סיפור, סיפור קצת שונה. אחלה, לא אמרתי שרע. אני אומר אפילו חלק מהעסקאות, עסקאות מעולות, אבל דורשות מומחיות. לא להגיע לאיזה איש מחירות שמוכר קרקע, בלי להבין, קצת, לא הרבה, אני לא אומר, לקחת ממנו, לקבל ממנו הרבה ידע, אגב, רובם לא אנשים רמאים, כן? זה לא שקרנים, זה לא נוכלים, זה אנשים שבסך הכל באים למכור לכם איזשהו מוצר, רק שלכם אין הבנה במוצר הזה. אין לכם הבנה במוצר הזה, זאת אומרת, כל מה שהוא יספר לכם, אתם כנראה תקנו כאמת מוחלטת, או גם אם לא תקנו אותה כאמת מוחלטת, תקנו אותה כאיזושהי אמת. אגב, יכול להיות שהוא בעצמו לא מספיק בקיא. ונתקלתי גם בכאלה, אגב, אנשי מחירות שמוכרים קרקעות, שבעצמם לא כל כך בקיאים בתהליך עצמו, הם מספרים לעצמם סיפור. הם סומכים על שמאים, וחלילה ביום שהעסקה הזאת, אם והיה ותתגלגל חלילה לאירוע לא נעים, תמיד יש להם את מי להאשים, אתם לא תוכלו לבוא בתלונות. הם הסתמכו על שמאות, והשמאות קבעה שכך וכך, ואתה בצד שלך היית צריך לעשות את הבדיקות שלך. וגם הבדיקות האלה אגב עולות כסף, לא בטוח. צריך לבדוק. כל עסקה כזאת צריכה להיבחן באופן ספציפי. אבל זה ממש על קצה המזלג, אני מניח שנדבר על זה עוד מלא, כאילו בהמשך. מה נראה לכם עסקה יותר מורכבת? אני אתן לכם שתי סוגים של עסקאות. עסקה של וילה מטורפת, על הים, קו ראשון בהרצליה פיתוח, קו ראשון לים, עסקה של 150 מיליון שקל, או עסקה של קרקע חקלאית 300,000 שקל בגדרה. אז התשובה, אני אגיד לכם פשוט, ברור שאינטואיטיבית אנחנו נלך לעסקה של 150 מיליון שקל, ברור, זו עסקה ענקית, כן? אבל זאת עסקה שהרבה יותר קל למדוד אותה, היא הרבה יותר פשוטה מבחינת הביצוע שלה, היא לא דורשת איזושהי מומחיות מיוחדת, כל עורך דין שמתעסק בנדל"ן, באפילו תקופה לא ארוכה, עורך דין מתחיל, ידע להשתלט על עסקה כזאת, הכל בסדר. עסקה של 300,000 שקל, קרקע חקלאית בגדרה, היא עסקה הרבה יותר מסוכנת. לא יודע אם מסוכנת, הרבה יותר מורכבת. פוטנציאל ההפסד שמה הוא ענק, אם אנחנו נחשב את זה באחוזים. כי בסוף, כשאני הולך לקנות וילה בהרצליה פיתוח על הים ב-150 מיליון שקל, אני יודע שזה כנראה שווה 150 מיליון שקל, או לא כנראה, אני יודע בוודאות שזה שווה 150, ואם לא שווה 150, שווה 160, ואם לא 160, אז זה שווה 149. אחלה, אוקיי? באחוזים אנחנו מדברים על סטייה מאוד מאוד קטנה. כשאני קונה קרקע חקלאית ב-300,000 שקל, פוטנציאל ההפסד שלי הוא של 100,000 שקלים בעתיד. 100,000 שקלים. משהו שלא תכננתי אותו בכלל. אף על פי שכל העסקה היא 300,000. כן? אז זה נשמע קצת מוזר ונגד ההיגיון, אבל עסקה 300,000 שקל גדרה, היא עסקה הרבה יותר מורכבת. צריך לשים את זה על השולחן וצריך להבין, אנחנו פה, חלק מהפודקאסט, אנחנו באים לדבר, לשחוט פה, אנחנו נשחט פה מלא פרות קדושות, אנחנו מדברים בלי לפחד, לא מפחדים מאף אחד, העולם הזה, אם אנחנו לא ניגע בו בידיים שלנו, אנחנו לא נבין אותו לעולם. אני אתן לכם את כל הניסיון שלי, אני מעמיד לרשותכם, אני פה כדי לתת מקסימום מידע, ובצורה הכי פשוטה ואמיתית. מה ניגע בפודקאסט הזה? אז נכון, אנחנו ניגע בדירות מגורים, ניגע בדירה ראשונה, שכירות מול קנייה,
דירות משפרי דיור, בטח יש מלא כאלה כאן שרוצים לשמוע קצת על משכנתאות, דרכי המימון, מה קורה עם הריביות. אנחנו נדבר עם האנשים שמובילים את המשק, נביא לפה את האורחים הכי חזקים בשוק, ננסה להבין לאן השוק הזה הולך, איך השוק הזה הולך ואיך אנחנו יכולים להשתלב בתוך השוק הזה, בין אם יש לנו 200,000 שקל ובין אם יש לנו 200 מיליון שקל. לכל אחד יש עסקה. נדבר קצת על נדל"ן מסחרי. מישהו מכם פעם חשב להיכנס שותף בקניון? אני מניח שלא. הדבר הזה אפשרי, זה קורה. אתם לא מודעים לזה, אבל זה קורה. יש היום אנשים פשוטים, לא תגידו, לא אנשים עשירים במיוחד, אוקיי? שהם היום שותפים בכל מיני מרכזים מסחריים, בכל מיני קניונים. איך הם עושים את זה? למה הם עושים את זה? ניגע. בגדול, בקצרה, ממש בקצרה, זה אנשים שיודעים לעשות הרבה כסף ביחס להון שהם שמו. אנחנו ניגע בזה. זה ממש ממש מעניין וממש ממש חשוב. כל עולם המשרדים, תקשיבו, באמת שלא צריך להיות מומחי נדל"ן. אתם מסתובבים, נוסעים עם האוטו, איפה שאתם לא נוסעים, בונים מגדלי משרדים. אתם לא שואלים את עצמכם, למי בונים את כל המשרדים האלה? עזוב, נניח שיש למי לבנות, מה עושים כל המשרדים הקיימים? לאן הם הולכים? הרי בסוף לא הגיוני שיש כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה משרדים שהמדינה הזאת צריכה. אנחנו מדינה קטנה. גם אם תגיד לי שכל בעלי העסקים יושבים מכניס את כולם לתוך משרד כזה או אחר, אני לא צריך את כל המשרדים האלה, אז למה עושים את זה? יש לזה סיבות. ומי עושה את זה? זה גם עניין חשוב. כל נושא קרקעות חקלאיות, קרקעות לבנייה, לתעשייה, איך מעריכים, למה מעריכים, מה ההבדל בין קרקע כזאת לקרקע אחרת, שלבי התכנון, ותמ"ל, שמעתם פעם את המילה ותמ"ל? אני מניח שכן, אנחנו ניגע בהכל. מה עוד ניגע? נדל"ן בחול. נדל"ן בחול, נשתדל לגעת גם בנדל"ן בחול, לראות מה קורה, פורטוגל, יוון, ארצות הברית, גיאורגיה, שמעתי כבר באמת, דובאי, מה אנחנו יודעים על נדל"ן בחול, מי יודע לעשות את זה, איך עושים את זה, מה באמת מסתתר מאחורי הנדל"ן הזה בחול, למה לעשות את זה, מיסוי כן, לא מיסוי, 1001 דברים, מאוד מאוד חשוב, נדבר גם על זה, אני יודע שיש נהירה, אני יודע שיש עניין, אנחנו נשתדל לגעת בהכל. כל הנושא של מיסוי בעסקאות נדל"ן, נשתדל לתת מקסימום מידע בעניין הזה, בפרקים שיגעו במיסוי, אני כבר אומר, תביאו לצפות, תשלחו את הסרטונים, תשלחו את הפרקים לאנשים הכי רלוונטיים, זה קריטי, זה לפעמים שווה לא מאות אלפים, מיליונים זה שווה. מיסוי צריך לדעת לעשות את זו באופן הכי מדויק וזהיר, לראות שאנחנו לא חוצים איזשהו גבול. או כמו שאומרים, אנחנו רוצים לעשות תכנון מס, ואנחנו צריכים להבין מה יחשב לנו כתכנון מס, ומה יחשב לנו חלילה כתחמון מס. אנחנו לא רוצים לתחמן אף אחד, רוצים לשלם מס אמת. אנחנו נשתדל לגעת במקסימום נושאים בעניין הזה. בקצרה אני אומר לכם, דירה יחידה אל מול דירה נוספת, פטורים בירושה, סתם, אוקיי, נתכם עכשיו נגיע, מלפני כמה שבועות, התקשרה אליי לקוחה, אליי למשרד, דברת איתי עד מה העניינים, מה קורה, עשיתי להם בעבר איזושהי עסקה, מספרת לי, תשמע, יש לנו נכסים, 1, 2, 3, יש להם כמה דירות, בסדר, מסודרים, היא אומרת לי, תשמע, לפני כמה שנים, בשביל שנהנה מאיזושהי הטבת מס, העברנו במתנה את הדירה שלנו לבן שלנו. עשו העברה במתנה, לכאורה עסקה שמשלמים בה איזשהו מס מופחת במסגרת העברה, ומקבלים פטור במס שבח, ועשו את זה בשביל שיוכלו לקנות דירה אחרת במדרגות מס של דירה יחידה. אממה, הם העבירו את הדירה לבן שלהם, שלימים עבר לגור בחול. הוא כבר לא תושב ישראל, יש לו דירה בחול, הוא קנה, הוא מגדל שם משפחה, אם אני לא טועה, הוא רופא או משהו בארצות הברית, שזה אחלה, כן? אבל מה שהם עשו, הם סתם גרמו לעצמם עכשיו למיסוי. למה? כי עכשיו רוצה להחזיר את הדירה כביכול על שמה. לבן אין פטור. הבן לא זכאי לפטור, הוא רוצה למכור את הדירה, הוא תושב חוץ. הוא לא זכאי לפטור ממס שבח. יש לו דירה נוספת בחול, הוא לא תושב ישראל. לא חשבה על הדבר הזה, שאלתי אותה בזמן אמת, ידעת שהוא מתכנן לעבור לגור בחול?
אמרה לי, בטח, מה, הוא היה בלימודי רפואה, ידענו שהוא הולך לזה, הוא לא תכנן להישאר פה. אמרתי, ואף אחד לא הזהיר אותך לפני? התשובה הייתה לא. אף אחד לא הזהיר אותה לפני. שלא תתבלבלו, זה אירוע מס באמת הכי מבאס בעולם, כי זה מאות אלפי שקלים שהיא זרקה עכשיו לפח. ממש, זרקה לפח. יכלה לעשות את אותו כביכול תכנון מס, שאגב צריך לדבר עליו אם הוא אסור או מותר, כן? יכלה לעשות את אותו דבר עם הבת שלה שחיה פה בארץ. משום מה לא עשתה את זה, והנה היא הולכת לשלם עכשיו את המחיר, והמחיר הוא הרבה כסף. אם אני זוכר נכון, משהו באזורי ה-300,000 שקל. אז זה בגדול חלק מהנושאים שאנחנו נקיף פה בפודקאסט, בצורה הכי מקיפה שאני יודע. אני מתחייב לכם דבר אחד פשוט, אנחנו מדברים בגובה העיניים, אנחנו סיימנו לקנות חרטות של אנשים, די. אנחנו נדבר על נדל"ן בגובה העיניים, אנחנו חברים, כל מי שמנסה לבוא לנו איזה מצועצע עם איזה מעונה וחנות שמספר לנו איזשהו סיפור, מנסה למכור לנו חרטה, אנחנו אומרים לו, תקשיב, עזוב אותנו. פגשנו את כל הטייקונים הכי גדולים במשק. הטייקונים האלה, בואו נספר לכם סוד, הם חולצה מכופתרת ללובשים, סבבה? אנחנו צריכים לדבר בגובה העיניים. כשאנחנו נדבר בגובה העיניים, אנחנו נדע לתווך לעצמנו את הידע הזה בצורה הכי פשוטה. הכי פשוטה. תחשבו על עצמכם, כשהייתם סטודנטים או כשאתם סטודנטים היום, איך יותר נוח לכם ללמוד? שמישהו בא ונותן לכם לשבת לקרוא איזשהו מאמר, או מקריא לכם את אותו מאמר בכיתה, או שאתם יושבים מול המאמר בפיג'מה, על הקורסה, בכיף שלכם, יושבים, מפשטים לרגע, מעלים את זה בשיחה, זה עובר הרבה יותר בנוח. אני מאוד מאוד מאמין. נדל"ן הוא עניין של בגובה העיניים. עכשיו בואו נספר לכם עוד משהו שאולי אתם לא יודעים. יש מסביבכם המון אנשים שמחזיקים נדל"ן, אוקיי, והרבה נדל"ן, והם דווקא האנשים היותר פשוטים בינינו, כביכול פשוטים, כן? אבל שהם חיים את הפשטות. הפשטות שולחת אותם ללכת לקנות נדל"ן. למה? כי אומרים, תשמע, שוק ההון כבד לי, עזוב אותי, לא רוצה להתעסק בזה, אני לא, זה, בגדול, זה נשמע לכם כאילו בן אדם שזורק, אבל האירוע הוא די מדויק. מישהו פעם ניסה לסחור בשוק ההון, אתם סוחרים בשוק ההון, זה מעולה, זה אחלה, זה לא רע, זה פגז, אוקיי? אבל זה לא לבד. זה לא לבד. בסוף אתם תצטרכו גם נדל"ן. בואו, שחקני שוק ההון הכי גדולים במשק, בסוף מחזיקים גם נדל"ן. זה לא, נדל"ן הוא מוצר שאתה לא יכול להתעלם ממנו. אתה רוצה ללכת לשחק בשוק ההון, אחלה, לך, S&P 500, מכירים הכל. אוקיי, לך, שים, תקנה אינווידיה, תקנה מה שאתה רוצה. אוקיי, לך תעשה, תהיה, לא יודע, מנתח טכני, מעולה, באמת טוב. אבל מה זה קשור? צריך רק את זה? בסוף, כשתגיעו לפנסיה, לא יודע מה שוק ההון יעשה, יכול להיות שהוא יעשה וואו, בסדר? הכל יכול לקרות. אבל בסוף, קורת גג. קורת גג תהיה לכם רק אם קניתם נדל"ן. ובגלל זה גם צריך לקנות אותו חכם, צריך להסתכל, לחשוב על העתיד, לראות איזה מין קורת גג, מתי קונים אותה, למה קונים אותה, איך משדרגים אותה. זה דבר מאוד חשוב. כל הנושא של מימון, איך אנחנו יודעים לדוגמה, איך אנחנו מבצעים את העסקה עצמה, לפעמים אנחנו צריכים לעשות איזשהו רענון של כסף, אנחנו מחליפים לפעמים כסף, הכסף שאנחנו קנינו לפני 5 שנים, עלה לנו מאוד מאוד יקר, והיום 5 שנים אחר כך אנחנו קונים כסף זול. באופן כללי נדבר גם על סוגי ההחלטות, איך אנחנו מקבלים את ההחלטה בקשר לנדל"ן, אם אנחנו מקבלים אותה מהבטן, מהלב, או שאנחנו מקבלים אותה מהשכל, מהראש. התשובה בגדול, גם וגם. כן? אם אתם אנשים שרגילים לקבל החלטות מהבטן, אל תזניחו את הבטן. הבטן שלכם כנראה יודעת הכי טוב. אם אתם אנשים שרגילים לקבל החלטות מהשכל, תשבו, תעשו את האקסל הכי מדויק בעולם. אל תוותרו על סנטימטר של מספרים. תעשו את זה באופן שהכי מתאים לכם. ולמה אני אומר את זה? כי כן ראיתי אנשים, לקוחות שלי באופן אישי, פגשתי וראיתי, אני יודע שהוא באופי שלו, הוא בן אדם מאוד אינטואיטיבי, הוא בן אדם עם אינטואיציה טובה, הוא יודע להגיע לעסקה, הוא מגיע לעסקה ואז הוא מתחיל לבדוק את המספרים, והוא לא עושה את העסקה, למרות שיש לו הרגשה טובה,
ולמרות שהוא יודע שזאת עסקה טובה, הוא יודע, הלב שלו יודע שזאת עסקה טובה. יכול להיות שהכלי שלו הוא דווקא הלב. הוא דווקא הלב, דווקא בעסקה כזאת. נכון, המספרים לא מושלמים, אגב, לא מספרים רעים, אבל לא מושלמים. ישב לידו איזה חבר שהוא איש של מספרים, אמר לו, תקשיב, אני לעסקה הזאת לא נכנס בחיים. אז מה אם הוא לא נכנס בחיים? אז מה? יכול להיות שהוא מפסיד. המספרים עושים שכל? אני לא אמרתי, לא להתעלם מהם, אבל אם אתה בן אדם שרגיל, ואתה יודע שאתה בן אדם שהאינטואיציות שלו עובדות נכון, אל תפחד, רוץ. מה יכול להיות? תרוויח פחות, מקסימום. אוקיי? אבל עשית עסקה. רוב האנשים מלעשות עסקה, רק ירוויחו. אולי לא כמו שציפו, אולי לא כמו שרצו, 1,001 סיפורים. באמת, 1,001 סיפורים. אבל נדיר שמפסידים בעסקה הזאת. נדיר. לעומתם, אנשים שרגילים לעבוד מתוך אקסלים, אין בעיה. תפעילו את כל האקסל בצורה הכי מדויקת. יוצא לכם טוב, רוצו לעסקה. גם אם הבטן שלכם טיפה אומרת לכם, תשמע, כן, לא, למה לא, עזוב. נדל"ן הוא מדע האדם, הוא מדע אנושי, הוא מי אנחנו. בן אדם אחד קונה דירה והופך אותה לבית. מכניס בה נשמה, מכניס בה מגדל בילדים, הוא עושה חיבורים של השכנים, הוא נכנס לתוך אירוע, אני יודע שלכאורה זה נשמע לכם מטופש, כן? אבל עובדתית, הוא הפך בית, את הדירה, כביכול הקרירה הזאת, והפך אותה לבית. כשהוא מגיע למכור את אותה דירה, הצד השני חווה את הנשמה שהניחו פה בבית, הוא חווה את אותו בטן של אותו אדם, והוא יודע לבוא ולקנות אותה. וגם, לפעמים גם במחירים טובים מאוד. אוקיי? באדם של מספרים, יודע לקחת דירה בצורה הפשוטה ביותר, לעשות מספרים, לדעת לבוא לעשות בעוד X זמן ריפייננס לכסף, לקחת, לעשות 1,001 סיפורים, לשחק במספרים, ולדעת לעשות ולהפיק ממנה השבחה מטורפת. יודע, זה פשוט שני סוגים של אנשים. זה מעולה וזה מעולה. מתי הבעיות קורות? כשזה עם הלב, מנתק את עצמו מהלב. הוא מנתק את עצמו מהנשמה, הוא כנראה לא יצליח, העסקה לא תקרה. העסקה כנראה לא תקרה, כי הוא ניתק את עצמו מזה. הוא מנסה להיות משהו שהוא לא הוא. אם זה לא אתם, אל תיכנסו לעסקה. אל תיכנסו לעסקה. בואו. אגב, גם כזה ראיתי. אנשים שנכנסו לתוך עסקה, עם תחושות בטן כאלה בינוניות, ואמרו, יאללה, בוא ניכנס. בסדר, אז בואו נספר לכם סוד. הם גם מכרו מאוד מהר את העסקה. שוב, לא יודע, רווח, לא רווח, אבל לפעמים היו מוכנים לוותר גם על הרווח. או לפעמים מצאו רווח במקום אחר. סתם דוגמה, יש לי לקוח, אוקיי? לקוח קנה בניין. אוקיי, קנה בניין, מאוד מאוד אהב את הבניין, השביח אותו, עשה ממנו, פיצל אותו. מה לא עשה? באמת, עשה עסקה נהדרת. מה קרה? התמכר לתחושה. הלך לקנות ברחוב ליד בניין דומה. בניין דומה, הלך לקנות, זה בניין דומה, אמר אני אעשה שם את אותו דבר. הלך, ניסה, זה, וכבר בעסקה שהוא הלך לקנות, הרגשתי שהוא סתם עושה את העסקה הזאת, כי הוא חווה הצלחה במקום אחד, אבל הלב שלו לא שם. הלב שלו לא שם. אוקיי, והוא ניסה והצליח והכל בסדר. קנה את העסקה השנייה, גם כן בניין נוסף, ברחוב ליד, אחרי שנתיים מכר אותה, בהפסד של 4 מיליון. אנחנו ניגע בסיפור הזה של הפסד, כן, זה לא בדיוק הפסד, הוא לא הפסיד 4 מיליון, היה כדאי לו להפוך את זה למזומן, כי הוא הרוויח במקום אחר, אוקיי, אז זה לא באמת הפסד, אבל בגדול, מספרית הוא כאילו הפסיד 4 מיליון. אבל שוב, הלב שלו לא היה שם, אגב, הוא יכל גם למכור את הבניין השני, הוא לא מכר אותו, הם עשו את אותו דבר, אבל הלב שלו היה בבניין שמה. זה גם כן משהו שהייתי מאוד מאוד שמח שניגע בו. אגב, הוא ילווה אותנו לאורך כל הפודקאסט, לאורך כל הפרקים, נדבר על זה עם כולם, איפה הלב שלהם, איפה השכל שלהם. מה אני מבטיח לכם? בגדול אני מבטיח לכם 4 דברים. אני לא הולך למכור לכם כלום. אין כאן קורס, לא קורס דיגיטלי, לא שירות, אני עורך דין, אני עובד, הכל טוב. 2, אמרתי, אנחנו רק בגובה העיניים. אם יש משהו לא ברור, אנחנו נסביר אותו. אני משתדל לא להניח הנחות כלפי אף אחד. זאת אומרת, מונחים, אני לא מניח שתכירו תקן 22, נסביר, אפילו תמ"א 38, ברור לי שכולכם יודעים מה זה תמ"א 38. גם כשנדבר על תמ"א 38, נסביר גם מה זה אומר תמ"א 38. 3, אנחנו הולכים לשחוט את כל הפרות הקדושות.
כל טענה שנשמעת לכם מובנת מאליה, אנחנו הולכים לפרק אותה. לפרק אותה, גם אם בסוף נגלה שהיא טענה נכונה, אבל אנחנו נפרק אותה, אנחנו לא נעשה פה, לא הולכים לעשות הנחות לאף אחד. 4, אנחנו מכבדים גם את הבטן וגם את השכל. כי מדעי ההתנהגות לימדו אותנו ומלמדים אותנו כל יום, שאינטואיציה היא לא אויב של הניתוח, היא כלי לנתח איתו. היא השותף שלו. מה אני מבקש מכם? שאלות, מחלוקות, או עד טעית, או עד אני חושב אחרת, או עד אתה סתום, אלף ואחד, מה שאתם רוצים, אוקיי? הכל טוב. אני פה כדי לשמוע ולענות לכל מה שאתם נראה לכם. אם יש נושא מסוים שמאוד מאוד מעניין אתכם, ואתם רוצים שהוא ייכנס לפרקים הקרובים, באהבה, בשמחה, תכתבו לי. אם יש איזשהו נושא ספציפי, משהו שהוא מקרה ספציפי שלכם, תרגישו חופשי גם לשאול, אני בשמחה עונה. ושוב, אני כאן לגמרי בשבילכם. בפרק הבא אנחנו ניגע באחד הנושאים אולי הכי מדוברים, שאני נשאל עליו בלי סוף, שכירות מול קנייה. האם זאת שאלה של מתמטיקה, של רגש או של שניהם? איך עושים, למה עושים, מתי עושים, אם עושים? ננסה לענות על הדברים בצורה נטולת אינטרסים. או שאתם יודעים מה? אתם יודעים מה? אני לא מתחייב שזה יהיה פרק הבא. אולי זה יהיה פרקים אחרים, נראה כבר מה יהיה פרק הבא. אבל אני מה זה שמח שאתם איתי. אתם רואים כרגע את הפרק הראשון. אז גם כן חשוב לי להגיד, שהוא לא, גם אם הצילום בו וגם אם העריכה בו נמצאת באיזשהו חוסר, חבר'ה, אנחנו גדלים ביחד, נעשה את זה ביחד, אני מבטיח שמפעם לפעם זה רק ישתפר, אני פה בשבילכם ולמענכם, באהבה הכי הכי גדולה בעולם.